שלום לתלמידי EasyWay, היום נפתור שאלת אחוזים. אז איך אנחנו מזהים בכלל שמדובר על שאלת אחוזים? אנחנו רואים את סימן האחוז בשאלה. בואו נראה מה יש לנו פה. מספרים לנו ש-25% מהספרים בחנות מסוימת תמיד נמצאים בהנחה. לכבוד שבוע הספר, אני נכתוב את זה, 25% הנחה קבועה. לכבוד שבוע הספר, החליטו בסטימים בחנות הזו על הנחה של 10% גם בשני שליש משאר הספרים. שאר הספרים מדבר על 75% שהם לא בהנחה בדרך כלל, ועליהם מספרים לנו ששני שליש מהם קיבלו עכשיו הנחה. לא מעניין אותנו באמת איזו הנחה הם קיבלו, אנחנו רק יודעים שהם בהנחה. אז שני שליש מתוך ה-75% הם בהנחה כעת. שואלים אותנו כמה ספרים נמצאים בשבוע הספר בהנחה. אז הספרים שנמצאים בשבוע הספר בהנחה זה אלה שהם תמיד בהנחה קבועה, ועוד שני שליש מתוך ה-75% שהם בהנחה מיוחדת לשבוע הספר. אז אנחנו מבינים שאנחנו בשאלת אחוז מאחוז, כי דיברו איתנו על שני שליש מתוך אלה שלא בהנחה, ולכן אנחנו מבינים שאנחנו באחוז מאחוז. איך נפתור את זה? ה-75% שלנו זה בעצם השלם. אותו נכפול באחוז שאנחנו רוצים למצוא. במקרה הזה שני שליש, שני שליש, אפשר להגיד אותו גם כאחוזים, אנחנו נשאיר אותו כשבר. נפתור את זה ונבין, 75 נצמצם ב-3, נקבל 25, 3 גם נצמצם, נקבל 1, ולכן נקבל 25 כפול 2, זאת אומרת 50. 50 זה בעצם אחוז הספרים שהם רוב הזמן לא בהנחה, וכעת נמצאים בהנחה. הם בעצם השני שליש מתוך ה-75. אז ששואלים אותנו כמה ספרים נמצאים בשבוע הספר בהנחה, האם אנחנו יכולים לסמן את התשובה 50? התשובה היא לא, כי 50% הם אך ורק הספרים שבדרך כלל לא בהנחה, ועכשיו כן. להם אנחנו צריכים להוסיף את 25% שהם תמיד בהנחה. אני ממשיכה פה. אז יש לנו 50% שבהנחה מיוחדת, פלוס 25% שהם תמיד בהנחה, ולכן נקבל שהספרים שכרגע בהנחה בשבוע הספר הם 75%. תשובה מספר 3 היא התשובה 75%.